ערב טוב לכולם. אני אציג את עצמי קצת על הבדואים, ואחרי זה על השיתוף פעולה ועל הקרבה וברית הדמים וברית החיים. אני קוראים לי זיאד סעדי. הדוד שלי נהרג ב-48 בשחרור המדינה. אבא שלי היה מנהל בית ספר, באו אליו ואמרו לו, אתה חייב ללכת בדרכי אחיך ולהוביל את הנוער הבדואי להתגייסות לכוחות הביטחון. הוא עזב את ההוראה והתגייס למשמר הגבול. בשנת 72 היה קצין הבדואי הראשון, וב-72 בתקרית עם המחבלים בגבול הלבנון נהרג. אנחנו במשפחה המשכנו את דרכם של האבא ושל הדוד מבחינת ההתגייסות לכוחות הביטחון. אני מאוחריי 8 שנים של שירות ביטחוני, וככה כל המשפחה. אחרי שסיימתי את השירות הביטחוני, הלכתי והקמתי אתר הנצחה לזכר החללים הבדואים ויד לבנים הבדואים, שהיום הוא אתר הנצחה ממלכתי, ויש הבדל חברים בין אתר הנצחה רגיל לבין אתר הנצחה ממלכתי. עכשיו לגבי הבדואים פזורים במדינה ב3 מקומות. בדרום יש לנו 270,000 נפש, במרכז יש לנו 38,000, ובצפון קרוב ל100,000 נפש. כאשר הבדואים חברים, תבינו דבר אחד, זה המיעוט הראשון שהתגייס, ויש לו חלק ניכר וכתוב בדפי ההיסטוריה של מדינת ישראל. הם שהקימו ביחד את מדינת ישראל, ולא מיעוט אחר. ב-48 נפלו לנו 16 חללים, לחמו כתף לכתף עם האישות הציונית ועם כוחות הביטחון ב-48. ולפני 48, שהיהודים קנו את האדמות והשמירה על מקומות המים, כל זה נתנו אותו לבדואים, הם ששמרו על האדמות והם ששמרו על מקורות המים עד שתקום מדינת ישראל. ב-48 יש 2 אנשים מתגולים, שאחד בדרום קוראים לו השייך עוד אבו מעמר, השייך של העזזמה, שזכרונו לברכה, לפני 2 הוא נפטר, הוא שהוביל את הבדואים בדרום להתגייסות, והשייך אבו יוסף הב בצפון עם יגאל אלון, שהוביל את ההתגייסות של הבדואים בצפון. 2 האנשים האלו, לפני 48 ו-48, אפילו בפלמ"ח יש פלוגה של הדרום, ובצפון יש את הפלהב, הפלוגה של הבדואים, שהיא פעלה מעבר לקווי גבולות המדינה. הם פעלו במדינות השכנות למשימות מודיעין, ויש לנו היום 4 חללים בדואים שמקום גבורתם לא נודע. 3 מהם נמצאים בסוריה. בשיחות השלום עם אהוד ברק שהיה ראש הממשלה, קיבלנו מכתב שהגופות שלהם נמצאים שם, שהם הוצאו להורג בתלייה בכיכר דמשק, ואני מקווה ביחד עם כל השאר הנעדרים שיש לנו, נוכל להביא אותם לקבורה בארץ. חברים, תרומתה של הבדואים להקמת המדינה, תאמינו לי, רק מי שהיה בצבא ובא במגע עם הבדואים, הוא יכול לדעת ולשער מהי התרומה הניכרת. אתם מדברים על זכויות, ופה אמרו שמרטין לותר קינג ועוד דברים אחרים. כל הזכויות כתובים לנו במגילת העצמאות. אנחנו לא צריכים להביא שום דבר מאנשים אחרים. יש לנו מגילת העצמאות, וכולם כתוב, כל דבר כתוב במגילת העצמאות. ואם אנחנו נקיים את מדינת העצמאות, תאמינו לי, נחיה בשלום. וכולנו ביחד נחיה בשלום. עכשיו, את החובות שלנו אנחנו, תאמינו לי, עשינו. גם עם המיעוט הבדואי, שהוא התגייס הראשון, והוא היום נחשב הכי חלש במדינה. הוא נחשב הכי חלש במדינה. אבל את החובות שלנו אנחנו נעשה, אנחנו נמשיך להתגייס, אנחנו נמשיך לתרום, אנחנו נמשיך את העזרה הביטחונית, נעשה אותה. תבינו דבר אחד, כל גבולות מדינת ישראל, הבדואים הם שאחרי שהם סורקים את הציר ואומרים למדינה היא יכולה להתקיים, והמדינה יכולה
לקיים אורח חיים תקין, סורקים את כל הגבולות, אחרי הסריקה נותנים את האות שאנחנו יכולים לחיות בתל אביב ובחיפה ובסמת טבעון ובכל מקום אחר בשלום. כל גבולות המדינה מוחזקים על ידי הבדואים. ותבינו עוד דבר אחד, הבדואים מתגייסים בהתנדבות, לא מכוח צו גיוס חובה. לא חל עלינו צו גיוס חובה, למרות שאני קורא וקראתי מעל במה זו גם, אין לנו בעיה להתגייס לצו גיוס חובה. אין לנו בעיה כל הנוער הבדואי שילך ויתגייס. הנוער הבדואי הקריב 186 חללים עד היום הזה, אני מקווה שלא יתווסף לא אצלנו ולא במקום אחר, שום חלל אחר. הקריב 186 חללים על מזבח ביטחון המדינה, מקום המדינה ועד עצם היום הזה. אז את החובות אנחנו עשינו, את הזכויות תאמינו לי, אתם מכירים כמו שאני מכיר, יש מה לשפר, יש טעון שיפור, אין לנו שום טענה ותרונה נגד המדינה, יש לנו בקשות, את ברית הדמים אנחנו עשינו, אנחנו מקווים שמברית הדמים אנחנו נגיע לברית החיים. ברית החיים זאת אומרת להחזיר לנו את הזכויות שהמוקנות לנו בהתאם למגילת העצמאות. אנחנו לא מבקשים מעבר לזה, לא מבקשים יותר מזה, אנחנו חיים, אנחנו סועדים אותו אוטובוס, אנחנו נוסעים, סועדים אותה בית ספר, אנחנו סועדים אותם בעיות, אנחנו חשים אותם מוצקות, שיש מלחמה, תאמינו לי, הנוער מתגייס אצלנו לצהל, המבוגרים ליישובים ולקיבוצים ויואלמר שיושב פה, אנחנו תופסים את הרפתות, אנחנו תופסים את הפרדסים, אנחנו תופסים את כל המושבים, את כל מה שצריך, את הנוהל החיים התקין שצריך להתקיים במדינה, הבדואים עושים את זה ועשו את זה ב-48, ב-56, ב-73, במבצע ליטני, ב-80 וב-90, ונעשה את זה. לא מתוך שאנחנו נחמדים וכל זה, כי זה מדינתנו, זה חובתנו, אנחנו אזרחים בה ואנחנו רוצים לתת בה בשאיפה שאנחנו נקבל את כל הזכויות שלנו ואנחנו נקבל אותן. אם לא היום, אז מחר, אם לא חודש, אז עוד חודשיים, הבדואי, נחכה, יש לנו את הסבלנות ונקבל את זה. ותאמינו לי, אם אנחנו רוצים, לאט לאט מי שרוצה, הוא ישיג את הכל. תבינו עוד דבר. אנחנו מתמודדים בבעיה, והבעיה שאנחנו מתמודדים איתה, שאנחנו במדים, אנחנו חיילים. שאנחנו לא במדים, אנחנו בתל אביב ערבים. ובנצרת אנחנו בוגדים. כי למה? כי מזהים אותי שאני ערבי, לא יודעים שאני בדואי, לא בדואי, לא רשום לי בתעודת זהות שאני בדואי, אני רשום לי בתעודת זהות ערבי, מוסלמי, אזרח ישראלי. הבדואים, הדת שלהם מוסלמים, תדעו לכם. מי שלא יודע. ולכן כשמגיעים לתל אביב, כל עוד שאתה בסיביל, אתה במדים, מצדיעים לך, אתה בסיביל, אתה חשוד. אוקיי, עד שהוא יברר וידע. שאני הולך לנצרת, והוא יודע שאני בדואי, אם זה מהמבטא שלי, אם זה מהכפר שלי, או שלי מקום אחר שאני הולך, אז אני בוגד בעם הפלסטיני, בועד בערכים שלהם, בוגד באידיאולוגיה שלהם, ולכן בזה בשני הדברים אנחנו צריכים הבדואים להתמודד. או שאנחנו נשען עם המדים, תשמעי, אני עובדות, יש לכם עוד זמן לגבי זה, אנחנו מ-48 ולפני קום המדינה אנחנו חווים את זה, תאמינו לי שאני חווה את זה וחוותי את זה על המשפחות השכולות, שהשייך לא רוצה להתפלל על החלל, והשייך הוא מקבל כסף ממדינת ישראל, כי הוא איש דת ממשרד הדתות שמשלם כסף, והוא לא רוצה להתפלל על חלל של צבא הגנה לישראל. אז לכן אני לא רוצה לספר את הסיפורים, ולא להגיד לכם שהבדואים מתחתנים עם 2 ועם 3 ו4, או להטיל ספק במישהו אחר, אבל חברים, אם עומדים על במה זו צריך להגיד את האמת. אנחנו הבדואים את החובות שלנו עשינו, בתקווה שהמדינה תתגמל אותנו בזכויות שלנו. תודה רבה.